תומר, אני רצה להפנות אליך שאלה שלא פחות משלושה אנשים שונים עצרו אותם ברחוב ושאלו אותי לגביה. מה קורה בביתר ירושלים? אז יש חומה בביתר ירושלים. היום חותמים 2 בלמים בביתר ירושלים. ביתר ירושלים עד עכשיו הייתה ללא בלמים בסגל. רק צריך להבין. אז קודם כל גם אורי דהן חותם היום רשמית ל3 שנים, וגם גיל כהן ממש לפני שעה קלה חותם ל3 שנים בביתר ירושלים. 2 בלמים שביתר מאוד רצתה, שאלמוג כהן רצה, ברק יצחקי רצה, הם אמורים לשדרג את קו ההגנה שהיה לביתר ירושלים שנה שעברה. עדיין חסר להם בלם זר, אלמוג כהן מנסה להביא בלם זר לביתר ירושלים כדי להשלים את האמצע של ביתר, אבל בהחלט היום ביתר טיפה נרגעו יותר. מזכיר לך, הם שחררו בתחילת הקיץ לא פחות מ-11 שחקנים. נכון לעכשיו, עם רס קרמי שחתם, ועם קני שחתם, ועכשיו גיל כהן, זה כבר 3 שחקנים שמצטרפים. אני לא אומר את אורי דהן, כי הוא לא שחקן חדש, הוא היה שם גם בשנה שעברה. אמת.